אנחנו מברכים את כל חברינו הישראלים שהצטרפו לעצרת שלנו. ברוכים הבאים. זה המאבק המשותף שלנו, זה המאבק הבלתי אלים שלנו, שאנחנו ביחד יכולים ליצור מציאות חדשה. אנחנו בדרכים לא אלימות יכולים ליצור את המציאות החדשה, ורק ביחד, חיילים לשעבר, לוחמים, פלסטינים, אסירים, פעילים, כולנו ביחד יכולים ליצור את המציאות החדשה. התכנסנו כאן היום ישראלים ופלסטינים משני צידי החומה השקרית המפרידה בינינו כדי לקרוא למנהיגים די לשפיכות הדמים, די להרג אזרחים ודי לייאוש. תג'מענا هنا من الطرفين من خلف السور الوهمي لنقول لقادتنا كفى للقتل كفى للاحتلال. לפני שבע שנים הוקמה במקום הזה תנועת לוחמים לשלום על ידי לוחמים ישראלים ופלסטינים שהבינו שאלימות רק מביאה עוד אלימות. قبل 7 سنوات اقيمت هنا اسست هنا حركه مقاتلين من اجل السلام على يد اناس امنوا بانه لا طريق انه لا طريق للحل من خلال العنف. כדי להזכיר לעמים שלנו שזה לא ייגמר עד שלא נדבר. ולנזכר שעובנا بان هذا لن ينتهي ما لم نتحدث. כדי להזכיר למנהיגים שלנו שגורלם של מיליוני אנשים מופקד בידיהם ושהם בוגדים בשליחות שלהם בכל יום שבו הם מלבים את אש השנאה במקום לבנות לנו כאן עתיד. ולנזכר קיאדתنا بان مصير الشعوب في ايديهم وبانهم يخونون الامانه. אנחנו ישראלים ופלסטינים קוראים לממשלת החמאס להפסיק את הירי על אזרחים ישראלים. אנחנו ישראליים ופלסטינים נדעו חוקומת חמאס לוקף النار על המדניים הישראליים. גם אתם אחראים לגורל הילדים בעזה ולעתיד שלהם. אנתם ايضا مسؤولون عن مصير الاطفال في غزه وعن مستقبلهم. עצמאות הפלסטינית לא תושג בטרור אלא במאבק לא אלים. מי שאמיץ בוחר בהתנגדות הלא אלימה. الاستقلال الفلسطيني لن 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 يحقق بالارهاب بل بالمقاومه غير العنيفه. אנחנו קוראים לממשלת ישראל להפסיק את מלחמת הבחירות הזאת. ندعو حكومه اسرائيل لوقف هذه الحرب الانتخابيه. מי שחונק את המתונים ייאלץ לנהל מעגל דמים עם הקיצוניים. الذي يخنق المعتدلين يضطر الى اداره حرب مع المتطرفين. לא יהיה ביטחון לישראלים בלי חירות לפלסטינים. לן יקון אמן לישראליים בדון חריה לפלסטינים. אני קורא לכל אחד לחשוב על ילד אחד. תחשבו על ילד אחד, בן, אחות, אחיין, ותפסיקו את האש הזאת כדי לבנות לילדים שלנו עתיד של חיים. תודה. ادعو الجميع لان تفكروا في الاطفال, فكروا في اطفالكم, في اخوانكم, وافهموا انها مستقبل الاطفال. الشعب يريد وقف الكتاب. الشعب يريد انهاء الاحتلال. نعم نريد.